הוציאה ממסגר נפשי, סוף סוף זכיתי לצאת מהבידוד ולהתפלל בבית כנסת. אז באמת תודה גדולה לקדוש ברוך הוא. יש בברכות של בלעם כתוב, תמות נפשי מות ישרים. חכמנו אמרו, מי אלה הישרים? אלה האבות שנקראו ישרים, וספר בראשית נקרא ספר הישר. אז כולם מכירים את ההקדמה של העמק דבר, למה האבות נקראו ישרים, כי הישרות הייתה תבועה בהם. אבל בהקשר של ברכות בלעם, זו שאלה תמיד גדולה, מתי אדם יכול ללכת אחרי נטיית ליבו? מתי לא? כתוב, אין אדם למד אל המקום של ליבו חפץ. מצד שני כתוב, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אז הולכים אחרי הלב או לא הולכים אחרי הלב? והתשובה היא, אם אדם ישר, שהוא לא מוטה, אין לו, הוא לא משוחד, הוא נזהר לו להיות משועבד ליצריו, אז הלב יכול לו להועיל. כתוב על אברהם אבינו שהיו שני כליותיו יועצות אותו. הלב הפנימי, התחושות הפנימיות היו מאוד ישרות. לעומת בלעם, שהוא, אנחנו יודעים שהיה עם אתונו וכו', ומלא קנאה ושנאה ותאווה וכו', הישרות הייתה ממנו והלאה. הלב שלו תמיד לקח אותו למקומות ההפוכים. וזה באמת אנחנו לומדים ממנו, לא להיות כמו בלעם, להיות כמו תלמידי אברהם אבינו, עין טובה, לב טוב, נפש שפלה, לא גאווה, לא תאווה, לא... הלוואי נזכה באמת לשמח את אברהם אבינו.